מרכז פסגת תל אביב יפו, המעוניין לעודד סגלי הוראה להשתמש במשחוק בלמידה, החליט להקים מרחב לימודי בשיטת חדר בריחה. בחדר הבריחה עלה הצורך לייצר תחנות אינטראקטיביות שיאפשרו אימון של תלמידים ומורים בתכנים במגוון מקצועות לימוד. הכירו את צד דומינו, המחולל המשחקי המאפשר יצירה של משחק התאמה באופן פשוט וקל. המחולל מאפשר התאמות מסוג הפכים, מילים נרדפות, התאמת טקסט לתמונה, מילה ופירושה ועוד. לאחר הזנת קוד משחק, תידרשו למקם כרטיסיות על הלוח. לאחר שכל הפריטים בתוך הכרטיסיות תואמים, מתקבל משוב על ידי המחולל. במקרה של טעות, המחולל יסייע לכם בתהליך הלמידה וידגיש את השגיאות באדום לקראת הניסיון הבא. גם יצירת משחקים חדשים במחולל קלה ופשוטה. במקום להדפיס, לגזור ולחלק לקבוצות באופן פיזי, ניתן ליצור בתוך מספר דקות משחקים חדשים ולהפיץ אותם בקרב כמות משתמשים גדולה. מזינים שם למשחק החדש שמקבל מיד קוד, משנים את ההגדרות, יוצרים התאמות בשילוב תמונות ומלל, מפרסמים, משתפים ומשחקים. סגלי הוראה שהשתמשו במחולל המשחקי חוו הנאה רבה ללמוד באמצעות המשחק, ואף העידו, לאחר שהבינו עד כמה פשוט הדבר, כי ישמחו להשתמש במחולל בכדי ליצור משחקים עבור התלמידים שלהם. מה יהיה המשחק אותו אתם תפתחו?